יש פסוק בישעיהו, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. מה פירוש? אומרים אצל חסידים, דבר ראשון, אם אתה מרגיש שאתה הולך בחושך, תדע לך סימן שאתה שייך לאור. יש תמיד אומרים, מה ההבדל בין משוגע מוחלט ומשוגע לא מוחלט? שמשוגע מוחלט, הוא בטוח שהוא לא משוגע. משוגע שלא מוחלט, לא שלם, הוא יודע שהוא משוגע. זה שיודע שהוא משוגע, יש בו חלק שלא משוגע. ברגע שאתה יודע שאתה הולך בחושך, יש בך אור. יש לך שייכות לאור, ראית פעם אור בחיים שלך. אבל עוד יותר, אם בן אדם מרגיש בחיים שלו חושך, גלות, צמצום, הלם, תדע לך שהקדוש ברוך הוא תמיד יוצר חושך בשביל אור. תמיד כל המטרה של הקדוש ברוך הוא שיהיה אור מהחושך. לכן בהתחלת הבריאה בחושך על פני תהום, ואחרי זה ויאמר אלוקים יהיה אור. סימן שהאור נמצא על ידך. אתה רק צריך לחפש אותו.